היום שומעים מהמון אנשים, יש הרבה פניות במה שנוגע לחרדות, ללחצים, לפחדים, והשאלה היא כיצד באמת נכון מנקודת מבט יהודית להתייחס למצב כזה שמגדירים אותו בעולם בשם מגפה, הקורונה שמפחיד היום את כל העולם. ראשית, כל אדם בעל אמונה שיודע שיש בורא לעולם, יודע שכמו שלכל כדור שיורים יש כתובת, כך גם לכל נגיף, לכל חיידק יש כתובת. ואדם שבאמת התבונן עד כמה הוא מושגח מהקדוש ברוך הוא, כולנו ברמות בלתי נתפסות, רק אנחנו לא שמים לב, לכן כשיש איזה קורונה כולם נלחצים. אם ניקח אפילו את העולם שאנחנו חיים בו, החוקרים טוענים שאילולי כוכב צדק שמשמש כמו מטריה שמגנה על כדור הארץ, היינו מופצצים כל הזמן במטאורים שהיו מחסלים את כל החיים כאן. אחוז החמצן באוויר, 21%, והכל על פי התהליך של הפוטוסינתזה, ובעולם קורטים יערות, והתברר שבמקומות שקרטו יערות, העצים שנותרו הוציאו יותר עלים. מי לחש להם באוזן, קרטו את החברים שלכם, ואין מספיק חמצן לבני אדם ובעלי חיים, אז תייצרו יותר עלים כדי לשמור על 21% חמצן. האדם עצמו יודע כל יום כמה מאבקים מתחוללים אצלו בתוך הגוף, חיידקים שפולשים וגידולים שמתחילים ונמחקים בלי שהוא אפילו יהיה מודע להם. אפילו אם ניקח את גודלה של מדינת ישראל ביחס לכל ארצות ערב שמסביב. ישראל כל כך קטנה, אין מקום לרשום את שמה ביבשה, רושמים בים. כל כך הרבה אויבים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כמו שכתוב שם בפסוק, וסכסכתי מצרים במצרים, גורם להם לריב בינם לבין עצמם כדי שיעזבו אותנו בשלום. אם היו מתאחדים כל ארצות ערב עם כל הצבאות שלהם, איפה היינו היום? כשאדם מתבונן בזה, אז הוא צריך לפחד מקורונה? נתאר לעצמנו אדם שנמצא בבית מזכוכית משוריינת, יורים עליו טילים והוא מחייך, כי כל הטילים מתנפצים שם על הזכוכית המשוריינת. פתאום מישהו זורק עליו מחט, הוא נבהל. הטילים לא פוגעים בך, אתה מפחד ממחט? ככה אדם צריך להרגיש כלפי הקורונה. דברים הרבה יותר גרועים לא פוגעים בנו כי יש לנו השגחה, אז צריך לפחד מהקורונה? מצד דרכי ההשתדלות, ודאי שהאדם חייב לשמור על חוקי הבריאות, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, האדם מחויב לשמוע לרשויות. אם אומרים לו בידוד, גם אם לדעתו זה מיותר, צריך שיעשה את הבידוד. אבל לאחר שאדם עושה את ההשתדלות שלו, חלילה להיכנס לחרדות, ללחצים, בזמנים כאלה צריך להפעיל את החוסן ואת החוזק של האמונה והביטחון, לדעת אנחנו מושגחים, ולא להיכנס חס ושלום לחרדות ולפחדים, להמשיך את החיים בשמחה ובטוב לבב. יחד עם זאת, כשרואים מגפה כזו שמשתוללת בעולם, ודאי שזה נועד לעורר אותנו לחשבון נפש. קדוש ברוך הוא לא לחינם עושה את הדברים האלה. ראשית, צריך לבדוק בכל אסון שקורה מה גרם לו, ומשם להפיק מוסר השכל לעצמנו. דבר שני, צריך לראות מה התוצאות, וגם משם להפיק מוסר השכל לעצמנו. כאן, בראש ובראשונה, כשמתבוננים, כמו שהתורה אומרת, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב, ומרוב כל. שם בפרשת כי תבוא, התורה מתארת כל מיני צרות, והתורה אומרת, אתה יודע למה זה קורה? כי בזמן שהיה שפע של טוב, לא התייחסנו, אז הקדוש ברוך הוא עורר אותנו על ידי אמצעים אחרים. דבר ראשון, צריך לבדוק מה גרם לקורונה הזו, להידבקות הזו, הנגיף הזה שעבר מבעלי חיים לבני אדם. אכילה של דברים טמאים. אז זה דבר ראשון, צריך לעורר את עצמנו לקשרות. דבר שני, צריך לראות לא רק מה גרם, אלא גם מה התוצאות של הדבר. רשויות הבריאות בישראל ממליצות לא לצאת לחוץ לארץ, אם לא שיש סיבה הכרחית. פותחים את ההלכה, מה כתוב בהלכה? בלי קשר לקורונה. אסור לצאת מהארץ לחוץ לארץ, ללא סיבה הכרחית. אז אם אנחנו סתם עוזבים את הארץ, הקדוש ברוך הוא גורם לנו סיבה להישאר בארץ. משרד הבריאות ממליץ להיזהר בהיגיינה. כמה ההלכה מזהירה אותנו להיזהר. קמים בבוקר, לא מיד לעבודה. צריכים לקחת את הכלי, 3 פעמים ליטול ידיים לסירוגין. אדם יוצא מבית הכיסא, צריך ליטול ידיו, כתוב בהלכה, לברך אשר יצר. לפני שאוכל לחם, ליטול ידיים. בשנת 1347 הייתה מגפה שחורה, גם אז הייתה מגפה הרבה יותר קשה משל היום. את מי האשימו? את היהודים. טענו שהם הרעילו את בארות המים. מה הייתה העילה? במה הם נאחזו? אמרו שביהודים המחלה כמעט לא פגעה. מה האמת? היהודים שמרו על היגיינה, על פי ההלכה. כשרואים מחלות מדבקות, כל אדם צריך לבדוק את עצמו. אני קם בבוקר, נוטל ידיים כהלכה, יוצא מהשירותים, נטילת ידיים ואשר יצר, לפני האוכל, נטילת ידיים, אלה דברים שצריך לעשות חשבון נפש.
כל המצעדים והאירועים שהם לא בדיוק על פי התורה. התבטלו עכשיו בגלל שאסור להתאסף ולהתקהל במקומות של 5,000 איש. למה צריך להגיע לקורונה כדי לא לעשות כינוסים ומצעדים כאלה? ראש הממשלה מודיע, יש מגפה, לא ללחוץ ידיים אחד לשני. ההוראה הזאת, כמה עוונות חוסך מעם ישראל. על פי ההלכה, אסור לגבר ללחוץ יד של אישה, אישה של גבר, קל וחומר נשיקות, חיבוקים. כשמתבוננים רואים כמה גדרים הלכתיים הכניסו אותנו אליהם על כורחנו. אבל עם ישראל צריך תמיד לעורר את עצמו, לא להגיע למצבים שיחריכו אותנו, אלא מעצמנו, מתוך אהבת השם, מתוך שמחה בתורה, לקיים את הדברים האלה כי יודעים שזה הנכון וזה הטוב וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה עבורנו.